אוהבת חנויות עיצוב, גיליתי בקניון קריית הממשלה בבאר שבע. נמצאת חנות עודפים של פוקסום. את חייבת להכיר. כל החנות ב-70% הנחה, הכל. ויש פה מפות וראנרים ומלא טקסטיל. ואת הכוס הזו לקחתי איתי. ויש פה גם מחלקת שטיחים נחמדה. ויש פה דברים מהממים. מצאתי שטיח קילים בעבודת יד. תראו איזה מהמם. ויש גם שטיחונים ועוד מלא דברים מהממים. ומצאתי גם קריות ב-29 שקלים. פשוט בדיחה. ויש פה גם מחלקת כלים יפה מאוד, מלא כלי מטבח, מתנות וכלי קרמיקה. ויש פה גם מחלקת מצעים מהממת עם הרבה אופציות, רכישה בתפזורת או בסטים. וכמובן מלא כוסות, גם פלסטיק, גם זכוכית, ומלא מחבטות וסירים, באמת הכל. ויש פה גם כלי אמבטיה שאפשר לקנות בתפזורת, גם כלי מטבח, תה קפה סוכר, ואפילו נעלי בית ממש מגניבות שגיליתי פה. יש גם מחלקת ביסום מהממת. בקיצור, מקום לעוף עליו, אפילו פאוץ' ב10 שקלים. ותקלטו את הסוטאז' המהמם הזה, איזה צבע מושלם, ופלייסמנטים במלא מלא צורות וצבעים, באמת פשוט מהמם. וגם את הנר הזה לקחתי איתי. בקיצור, לעוד חנויות שוות, תשמעו את הפוסט ותעקבו.